שלום, כאן שרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. שמי טל מוזס, אני הילרית ומתקשרת, אני עובדת דרך חיבור אל התת מודע, אל האני העליון, אל חלקים של הנשמה שרוצים לבוא ולהתבטא, ואני אומנית, אני מציירת, אומנות רוחנית, והפעם הזמנתי את נטע פיטקובסקי, למפגש, לראיון. נטע מרתקת, נטע מעניינת. אני מזמינה אותך, נטע, לספר לנו אותך קצת, את הסיפור שלך. את מטפלת ברפואה טבעית, בהומאופתית. מה הביא אותך להומאופתיה? ספרי לנו קצת עלייך. קודם כל, תודה, טל, שהזמנת אותי, ויעל, איזה כיף לי להתארח אצלכם, זה ממש מרגש. אז אני נטע, ואני הומאופתית ומטפלת טבעית כבר 21 שנה. יש לי שני ילדים, אלת בת 15 ונדב בן 13. ואיך הגעתי להומאופתיה? כמו הרבה מטפלים, הגעתי מאיזושהי מצוקה אישית, והתחלתי ללמוד, ואז גיליתי שזה עולם שלם, וזה לא רק דרך טיפול ורפואה, אלא ממש אורח חיים. אני בצעירותי, בגיל ההתבגרות, סבלתי ממיגרנות שרק הלכו והחריפו, וגם הורים שלי לקחו אותי כמו הרבה בני נוער לרופאים, לנוירולוגים, ולא מצאו לזה פתרון, והמצב רק כאמור הלך והחריף. ובגיל 25 עבדתי בעבודה, אחרי שסיימתי תואר ראשון, עבדתי בעבודה במשרד ראש הממשלה, במקום שהיה מתחת לאדמה, ואפילו מי שלא היה לו כאבי ראש, היה לו כאבי ראש, אבל אצלי זה פשוט החריף ברמה שהייתי ממש צריכה לקחת כדורים על בסיס יומי, ובימי חמישי אחר הצהריים שהייתי חוזרת מהעבודה, הייתי מגלה שהתיק שלי מלא באריזות ריקות של כדורים, הגעתי לאיזושהי שוקת שבורה והחלטתי זהו. ואז חברה טובה סיפרה לי שהיא הייתה בטיפול הומאופתי, אפילו לא ידעתי להגיד את המילה הזאת כמו שצריך, וזה מאוד עזר לה. אז היא נתנה לי את הטלפון של מטפלת הומאופתית, והגעתי אליה, והיא שאלה אותי הרבה מאוד שאלות, לא רק על המיגרנות, גם על החיים שלי, על העבודה שלי, על המשפחה שלי. ומרוב שהייתי כל כך מיואשת, אמרתי לה כל מה שהיא רצתה בהכי כנות ופירוט שיש, והיא נתנה לי רמדי הומאופתית, ואמרה לי לדבר איתה עוד שבועיים. ולקראת הסיום של השבועיים הללו, שמתי לב שבאמת לא היה לי שום דבר, הרגשתי ממש טוב, ומאוד התפלאתי, אבל לא התקשרתי אליה, אלא חיכיתי עוד שבוע לראות שזה אמיתי, כי זה היה כל כך קסום, זה היה כל כך מפתיע. ועבר עוד שבוע ובאמת לא היה כלום, ואז התקשרתי אליה ושאלתי אותה איך אנחנו ממשיכות, אם היא יכולה לתת לי מרשם לדבר הזה, והיא אמרה לי לא, זהו, סיימנו. ואני בכלל טסה, ואוקיי, וממש הסתקרנתי מה הקסם הזה שהיא עשתה רק מלדבר איתי, וכל כך שינתה לי את החיים לטובה. האיכות חיים שלי הייתה פשוט בתחתית. ואז פחות מ10 חודשים כבר נרשמתי ללימודי הומאופתיה, וזהו, ופניתי לדרך חדשה. אחרי כמה חודשים גם עזבתי את אותו מקום עבודה, ובעצם ממש פתחתי דף חדש. זאת הדרך שהגעתי, ובמשך השנים גיליתי שהומאופתיה היא לא רק רפואה טבעית, אלא היא ממש דרך חיים. וזה הדבר המרכזי שהייתי רוצה, אחד הדברים המרכזיים שהייתי רוצה לדבר עליו הבוקר. וואו, אז כן. באמת רציתי לשאול אותך, כי אני יודעת שאת רואה הומאופתיה כדרך חיים, זה מאוד מסקרן, כי אני אישית, המפגשים שלי עם הומאופתים, הם לא היו רבים, אבל זו תמיד הייתה חוויה ממש עמוקה, כי אני ממש רואה את ההומאופתים כבני אדם אחרים, שרואים דברים מזווית אחרת, ואני מאוד מרותקת מזה, וההומאופתיה מאוד משפיעה עליי. אז התרגשתי להזמין אותך, כי אני מכירה אותך גם אישית, ואני יודעת שהדרך שאת רואה את הדברים והטיפול שלך, ויש בך כזאת איכות מיוחדת שהיא ממש מרתקת אותי, ואני אשמח לדעת איך באמת את רואה
את ההומאופתיה כדרך חיים. מה זה אומר בעצם? מה זה אומר הומאופתיה כדרך חיים? קודם כל, אני רוצה רגע להגיד שהומאופתיה יחסית לרפואות אחרות, לפני שאני ממש אענה לך, רק לתת איזה הקשר, הומאופתיה יחסית לרפואות טבעיות אחרות, היא קצת שונה. קודם כל, היא נולדה לא במזרח כמו רוב הרפואות הטבעיות, אלא במערב דווקא, והיא לא מתכתבת עם חלק מההנחות יסוד של הרפואות האחרות, זה דבר אחד. ודבר שני חשוב, זה שהיא יחסית צעירה. רוב הרפואות הן בנות מתיקות, הן בנות ממש אלפי שנים, וההומאופתיה היא בת קצת יותר מ-250 שנה, ובמובן הזה היא ממש ילדה. אבל בכל זאת, מי שכתב אותה התייחס גם לריפוי, אבל גם בכלל לזה שכל האורח חיים שלנו הוא יכול להיות כזה שמיטיב איתנו ומרפא אותנו. ולמה אני מתכוונת שאני אומרת שהיא אורח חיים, והיא גם הפכה להיות אורח חיים בשבילי? ההומאופתיה, הבסיס שלה זה בעצם לשאול שאלות. לשאול שאלות כל הזמן, ולשים את הדברים בספק. וברגע ששואלות שאלות רוב הזמן, ושמות כל דבר אחר שהיה לפעמים איזושהי פרה קדושה בספק, אז דברים מתחילים לזוז. ואז מתחילה איזושהי תנועה, והרבה הרבה שינויים שנובעים מתוכה. למשל, אני באופן אישי, בגלל שאני רוב היום מטפלת, וכבר 21 שנה, ואני שואלת אנשים הרבה מאוד שאלות, אז לפעמים עצם השאלה עצמה גורמת להם לאיזושהי תזוזה ולהסתכל על דברים באופן אחר. עכשיו, לי בחיים האישיים שלי זה כמובן גם מאוד בא לידי ביטוי, כי התחלתי לשאול שאלות אישיות, זוגיות, כלכליות, גם במישור הכפרי, גם במישור הלאומי, ודברים אחרים התחילו להגיע אליי, ולכן זה משפיע ממש על כל החיים ולא רק על הבריאות. ואותו דבר אנשים אחרים. כשהם מגיעים אליי לטיפול, אני שואלת אותם, קודם כל סט של איזה שאלות מובנה, כי אני צריכה את החומר מהם, את הבשר, כדי שיהיה לי לתת להם בסופו של דבר רמדי הומאופתית שתסייע להם להגיע לבריאות שלמה ולמצות את הפוטנציאל שלהם, אבל מעבר לזה, עצם השיחה עצמה והעלאת דברים למודעות ושאלת שאלות עליהם בלי תמיד לקבל תשובות, בלי לסגור את זה, בכוונה, כדי שהם יעמיקו יותר ויותר. ולפעמים בסוף השיחה אני מזכירה להם שמעבר לרמדי שהם הולכים לקבל ממני, אני מבקשת מהם ללכת הביתה עם מילה מסוימת או עם שאלה מסוימת, שתלווה אותם כברת דרך, וככל שהם יענו עליה ויענו עליה יותר, הם ילכו ויעמיקו באיזשהו נושא שהם מטריד אותם או הם מתלבטים לגביו. אני רוצה לתת לך רגע דוגמה קטנה, כאילו דוגמה בנאלית כזאת, אבל תראי את האופן שזה עובד בעצם. נגיד את ואני מסתכלות על איזשהו תפוח, ואני שואלת אותך מה את רואה. אז את אומרת לי, אני רואה תפוח אדום. אני שואלת אותך שוב את אותה שאלה, אני אפילו לא צריכה לשנות את השאלה או שזה יהיה עמוק מדי. אני שואלת אותך שוב מה את רואה, ואת אומרת לי, אני רואה תפוח אדום עם לחי ירוקה. ואני שואלת אותך, אוקיי, שוב מה את רואה? ואת אומרת לי, אני רואה פרי אדום עם לחי ירוק. ואז אני שואלת אותך שוב מה את רואה, ואת אומרת לי, אני רואה פרי שיש בתוכו ויטמינים, והוא אדום עם לחי ירוקה. וככל שאני אשאל אותך את אותה שאלה ואותה שאלה, אז התשובה שלך תתרחב וגם תעמיק כל הזמן. ואנחנו יכולות לנהל שיחה של כמה דקות טובות על התפוח הזה, ועל אחת כמה וכמה על נושא אחר שמטריד מישהו, ומתוך השאלת שאלה הזאת, כל הזמן וכל הזמן יצאו בסופו של דבר תשובות, כי כל אחד כן יודע את התשובות. הרבה פעמים אנשים באים אליי במין שאלה, וזה נראה לרגע שהם עבודים, הם לא. התשובה בתוכם. פשוט צריך לעזור להם למשות אותה מתוכם. ואז מתחילים לבוא גם פתרונות, החלטות, דרכי פעולה. אז זה הרעיון שהוא הבסיס מבחינת זה שההומאופתיה היא דרך חיים. היא לא רק דבר אחד צר. יש משהו בהומאופתיה שהוא חומרי, אבל הוא לא חומרי הרי. נכון? זאת אומרת, בוא לרגע נדבר על הומאופתיה, כי באמת מה שמקסים אותי זה העומק שלה, כמו שתיארת, גם הדרך שלך להבחן, או הדרך שלך לשאול שאלות, אני לא יודעת אם כל המטפלים נוהגים כמוך, אני מתארת לעצמי שיש לך את הדרך שלך,
אבל אם אנחנו נכון. מתייחסות לחומר עצמו או לחוסר חומר שיש בהומאופתיה, כי הומאופתיה היא לא החומר עצמו, נכון? כן, תמיד מדהים אותי לראות איך הומאופתים חוקרים ובודקים כל חומר על פני הכדור הזה, ואם היו יכולים גם מעבר לכדור, ומשתמשים בהכל, ותמיד הפענוחים האלה של ארץ של נחש שמתאים למשהו, זה מטורף, זה מטורף, כן. זה שמור, יש לי כזה כבוד להומאופתים, על היכולת שלהם להתבונן. יכולה לדבר על זה לרגע? זה מאוד כן, מסקרן. בטח. אז אחר כך אני אקשור את זה למה שאמרתי. כן. אז נכון, הרמדיז ההומאופתיות, התרופות ההומאופתיות, מכינים אותם מכל מיני חומרים על פני כדור הארץ. לרוב זה צמחים או מינרלים או חלקים מסוימים של בעלי חיים, אורגניים, לא אורגניים, פטריות, אצות, וגם מעבר לכדור הארץ, את צודקת. ובעצם אין לזה גבול, אפשר לבדוק כל חומר שהוא שמתקיים. אבל העניין הוא, היותר סקסי, זה שלוקחים ממש כמות מזערית מאותו חומר, ממש ננו, ואז עם החומר הזה בעצם מרפאים. כי כל הרעיון זה שלא צריך להעמיס על מישהו את החומר, אלא לתת לו איזושהי נגיעה. כי מי שבעצם עושה את הטיפול, עכשיו אני קושרת את זה רגע, מי שבעצם עושה את הטיפול זה לא החומר, אלא הבן אדם שפגש את החומר הזה. הרעיון בהומאופתיה, לא כנגד, בניגוד לרפואות טבעיות אחרות, שאת באה לטיפול, וזה לא שמישהו ילחץ על כמה נקודות ואת תצאי עם פחות כאב גב, אלא את מקבלת רמדי, והרמדי תגרה, היא זרז, היא קטליזטור שמגרה את הישות שלך לריפוי, ואז הגוף שלך ומעבר לגוף שלך כבר עושים את הפעולה, את העבודה, והם אלה שאת זאת שמרפאה את עצמך. הדבר היחיד שהרמדי עושה, שההומאופת או ההומאופתית עושים כדי, הם פשוט מאירים לך, מושכים אותך לאותו מקום שצריך ריפוי, שצריך להדגיש אותו, שצריך לראות אותו יותר, כי היה איזושהי דחיסה, איזו התרשלות במקום הזה, ולאט לאט זזת מהמקום המרכזי של בריאות לעבר חולי. הרעיון זה להסיט אותך חזרה לעבר בריאות, ככל שרק אפשר לשים אותך על הנתיב הזה של בריאות. אז הרעיון זה רפואה עדינה, וכמה שהיא עדינה היא אפקטיבית, היא כאילו נוגעת בך בעדינות ועוזבת אותך, לא משהו של מסה, לא משהו גס מדי. ובסופו של דבר התהליכי בריאות שקורים הם מדהימים, הם מפעימים, דווקא מהעדינות הזאת הדברים קורים. ואפשר לרפא כל דבר מבחינתך? אפשר לרפא כל דבר, החל מאטופיק דרמטיטיס ועד סרטן. אפשר לרפא כל דבר. הדבר היחיד שאי אפשר ושאנחנו כן נעזרים ברפואה הקונבנציונלית, זה דברים שקשורים לרקמה שקרו והם אגרסיביים. נגיד מישהו שבר את הרגל, הוא כן צריך ללכת למיון יקבעו את הרגל ויגבסו אותה, כדי לעזור לרקמה להשתקם בצורה אחידה וישרה. ואחר כך נכניס את ההומאופתיה. זאת אומרת, בן אדם שנגיד מתקשר אליי, אומר, אמא שהתקשרה אליי בסוף השבוע ואמרה לי, הבן שלי שבר את האצבע, אוקיי, לכו למיון, שיקבעו אותה, שיסדרו אותה, ואז תרימי לי טלפון שאת יוצאת משם ונמשיך עם הומאופתיה. איזה רמדיז אני אתן? רמדיז לעזרה ראשונה, להחלמה, כדי שהרקמה תחלים כמה שיותר מהר, כדי שהילד שנבהל מעצם זה שהוא קיבל מכה וכל מה שקרה שם יירגע באמת, ואז ההורמונים בגוף שלו, אלה שמטיבים, הם אלה שייתנו ויעזרו לכל הישות שלו להשתקם, מאשר הלחץ שהוא נמצא בו והבעלה שיש בה מין עצירה כזאת ולא ריפוי. אנחנו רוצים להניע אותו לכיוון מנוחה וריפוי ורוגע, וזה מה שיסיים את הפרשה הזאת כמה שיותר מהר. זה דוגמה. כן, אני רוצה עוד דוגמה. אוקיי. מסקרן אותי לדעת אם יש איזשהו חומר שהוא ממש ממש מוזר, שהוא האחרון שהיינו חושבות עליו. אוקיי. ואם יש לך איזשהו סיפור או משהו מעניין, או איזשהו חומר, ממש תחשבי על אחד החומרים היותר... לא בעיה, טל, רק תשרקי. דיברתי על זה שבוע שעבר, אז את מזכירה לי מקרה שהיה לי. החומר זה תוצר מעיים של לוויתן, שמהתוצר הזה משתמשים לתעשיית הבשמים, כי יש בו חלק שומני,
בעצם משמש את התעשייה הזאת, וגם מכינים מזה רמדי. הרמדי נקראת אמברה גריסאה, וזה רמדי שאני אגיד ככה, התמה מרכזית בה, חרדה חברתית וביישנות. יש בה עוד דברים, אבל אני אתן רק את ההיילייט שלא וואו. לא נלאה. חרדה חברתית וביישנות, ואנשים שיגיעו, לרוב זה ילדים או בני נוער, נדיר שמבוגרים, גם אפשר, אבל פחות, שיגיעו, הם יספרו על זה שיש להם חרדה חברתית וקשה להם עם אנשים, והם מרגישים שדברים שהם עושים, הם מאוד מודעים לעצמם שהם במרחב ציבורי, והם לפעמים חושבים שצוחקים עליהם, ולכן הם ממעטים להתבטא. ומטופלת שהייתה לי, זאת הייתה מדריכת כושר, בחורה סופר יפה ומהממת, והגיעה אליי, וכל התשאול, היא אפילו, היא הייתה כל כך ביישנית ונבוכה, מהאינטראקציה איתי אפילו, שזו אינטראקציה מאוד חביבה בקליניקה, והיא לא הסתכלה עליי אפילו פעם אחת, היה לה ממש קשה, הרגשתי שזה ממש קשה לה להרים אליי את המבט, עד כדי כך היא ביישנית. היא פשוט ממש פנתה ממני וכאילו דיברה עם הקיר, ואני שמעתי אותה מדברת, הרגשתי שזה קשה לה להסתכל על מישהו בצורה ישירה שהיא כל כך ביישנית ונבוכה, היא קיבלה ממני את הרמדי הזו, ובמפגש ביקורת, אחרי משהו כמו חודש וחצי, כשהיא הגיעה, היא ממש ישבה מולי ודיברה איתי, וזה היה כבר הסמן לזה שמשהו השתחרר, אבל היא גם סיפרה לי על כל מיני אינטראקציות שיש במקום עבודה שלה, ודברים שיכולתי להבין שהמקום הזה הולך ומשתחרר ומתחזק, אז זה דוגמה לרמדי ככה מעניינת. אבל יש באמת וואו. המון רמדיז מעניינות, וגם מכל מיני צמחים יוצאי דופן, וכל מיני נבגים, וכל מיני דברים מרתקים, ולפעמים שמישהו מגיע אליי לטיפול, ואני שומעת ממנו צליל אחר, אני שומעת משהו שלא שמעתי בעבר, ואני יודעת, זאת הולכת להיות רמדי מיוחדת, ואני הולכת לחפש אותה, וזה כמו תיק בלשי. זה גם חלק שמושך אותי ואני אוהבת בעבודה, זה שלפעמים מגיעים מקרים מאוד מעניינים ומאוד מאתגרים, עם תופעות מוזרות מאוד. והם אומרים לי, תגידי, את חושבת שאת תוכלי לפתור את זה? כי הרופאים לא הצליחו לפתור את זה, או זה מין משהו שהוא באזור הדמדומים שבין הרגש לבין הגוף, ואז דווקא שם ההומאופתיה יודעת לתת עבודה מאוד יפה. כן. וואו, אני כל פעם שאני שומעת על איזושהי רמדי של הומאופתיה, אני אומרת שאני רוצה גם. ברור. כל פעם, את זה אני רוצה ואת זה אני רוצה, אני רק בשביל לעשות סדר, אני צמחונית, אני לא אוהבת את המחשבה אפילו שאנחנו פוגעים בבעלי חיים על פני הכדור הזה, אבל אני חושבת שלוויתן אחד יכול לעזור לאנושות שלמה, זאת אומרת, זה הרי החומר שההומאופתיה משתמשת הוא ממש מזערי. נכון. ואנחנו לא חס וחלילה נכון. הורגים את הלוויתן הזה. זה ההפרשה שלו, זה לא הוא. בכלל. וגם את דווקא מרימה לי להנחתה, כי אוקיי. רוב החומרים שאנחנו משתמשים בהומאופתיה, קודם כל זה צמחים, וגם לוקחים מהם כמויות מזעריות, ממש מזעריות, באמת, טיפה אחת. תחשבי שמכינים את הרמדי, ועכשיו אני נותנת לך קצת מהמעבדה, כי עבדתי במעבדה הומאופתית 6 שנים, אז הכנתי בעצמי אלפי רמדיז. אז אנחנו לוקחים טיפה אחת מצמח מסוים, מהתמצית של הצמח, או ממש כמות מזערית מאיזושהי סגסוגת, זאת אומרת לוקחים איזשהו מינרל, איזושהי מתכת וטוחנים אותה, ומהאבקה לוקחים טיפה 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 טיפה, ומערבבים את זה עם 99 טיפות של מים, מכניסים את זה למכונה שנקראת דינמיזטור, שמשקשקת את זה במהירות האור, ואז אנחנו ככה בעצם מכינים רמדי הומאופתית. זה מאוד מדויק, ומשתמשים בטבע בצורה מינימליסטית. המחקרים ההומאופתיים שמקודם דיברת עליהם, איך בעצם אנחנו יודעים שהחומר הזה יכול לתת לנו את התוצאה הזאת והזאת, ולעזור לרפא את זה ואת זה. המחקרים בהומאופתיה זה על בני אדם, זה לא על חיות. אנחנו לא עושים מחקרים על חיות בשום מקרה. הרפואה ההומאופתית היא אקולוגית, אנחנו ירוקה, אנחנו לא עושים דברים כאלה. וואו, לא, תקשיבי, את ממש קמפיין להומאופתיה. איזה כיף. ממש. הומאופתיה היא פשוט באמת שגם
גם זה שהמציא את ההומאופתיה, דוקטור סמואל הנמן, גם בכתבים שלו, שזה בעצם התנ"ך שלנו, הוא מתייחס לכל מה שסובב אותנו. הוא לא התייחס רק לרמדיז עצמן, אלא הוא דיבר על הטקסטיל שאנחנו לובשים, על התזונה שלנו, מה נכנס לנו לפה, על שעות היום, על עונות השנה. הוא דיבר על כל מה שמקיף אותנו. הרפואה הטבעית זה בעצם להירפא מכל איך שאנחנו מארגנים לעצמנו את החיים, לא להיזכר ולקחת תרופה. זה קצת באיחור. הייתי אפילו אומרת, הרי הרפואה הטובה ביותר זה רפואה מונעת, שלא נגיע למקומות האלה ושנהיה בבריאות כמה שיותר. בריאות היא משהו דינמי, היא כל הזמן צריך לדייק אותה אל מול עונות השנה, הטמפרטורות, התהליכים שקורים לנו, בעיקר לנשים, שהן עוברות הרבה תהליכים וכל פעם משתנות ומתארגנות מחדש, וצריך ככה את הגמישות הזאת כדי כל פעם להתארגן מחדש. גם העניין הזה של גמישות זה עניין, כי אנשים שיש בתוכם נוקשות ושמתקשים להיות דינמיים ולהיות גמישים עם שינויי החיים, הם יכולים לקבל מחלות, שהמחלות הן מפאת הנוקשות, כי הם לא מתאימים את עצמם למה שקורה, כי הם נתקעים. ואז הרמדי באה ועוזרת לפתוח את התקיעה הזאת ולהשית אותם קדימה, לגרום להם שוב לזרום יחד עם החיים. אז בעצם אה, בעצם היחס שלך לחולי, יש לו גם כן, התפיסה שלך לגבי חולי, אולי אפילו לקרוא לזה איזושהי הזדמנות שנפתחת לבן אדם שמגיע, או מה היחס שלך לזה באמת, לחולי בכלל? ממש, את כל כך מדייקת. היחס לחולי הוא לא לאיזה עונש שנפל עלינו. זה לא עונש, זה לא משהו שנפל. אם אני אחלק את זה לשני חלקים. החולי האקוטי זה מין עצירה כזאת באמצע החיים האינטנסיביים, והרבה פעמים קורה שמישהי מתקשרת אליי ואומרת לי, אל תשאלי, אני יצאתי עכשיו מהעבודה, שעה 2, אני על הפנים, קר לי, חם לי, אני מזיעה, לא טוב לי, אני הולכת למיטה, כולם מצוננים ועכשיו גם אני, ווואו, איך זה לא מתאים לי עכשיו? ואז אני שואלת אותה, רגע, וביום רביעי זה יתאים לך? כי זה אף פעם לא מתאים להיות חולים. אבל הגוף מבקש איזושהי יצירה, וזו הזדמנות לעצור ולנוח. אבל יש את השעות האלה, הראשונות, שאנשים כאילו מתווכחים עם זה, שזה לא מתאים להם, שהם רוצים פשוט להמשיך, ואז הוויכוח הזה וההתנגדות הזאת, הם לא מרפאים אותם, ומה שאני עושה, אני רגע לוקחת אותם למקום הזה של המנוחה והעצירה. רגע, בוא נעצור, זה מה שזה, בוא נתמסר רגע ונראה איך זה נראה. אני אתן להם רמדי שתעזור להם ותקל עליהם ותקצר את הדרך לצאת מזה, אבל גם יש פה איזשהו סימן קריאה קטן באמצע החיים שמישהו שם להם רגע, תעצרו. ואז אני רואה שהם באמת לא מרגישים טוב, וזה יום-יומיים, והרמדי ככה לאט לאט עוזרת להם לצאת מזה יותר מהר. ואז אני רואה בשיחות הבאות שלנו, אחרי 48 שעות נגיד, את ממש רואה שמשהו במחשבה שלהם השתנה. פתאום הם מדברים על דברים יותר עמוקים, כי כאילו היה להם הזדמנות לשכב במיטה ופשוט לחשוב. ואז הם אומרים לי, את יודעת, חשבתי שאם אני נגיד פעם בשבועיים ייקח איזה חצי יום חופש כזה, ויקח את אמא שלי לאיזה בית קפה, ככה ייהנה איתה במה שנשאר, נכיר אחת השנייה יותר טוב, ופתאום את רואה שהם משדרגים את החיים שלהם ומוצאים כל מיני פתרונות למשהו שהציק להם, או הם לא ידעו איך לפתור אותו, בדרך יצירתית יותר. וזה קרה בגלל שהם שכבו במיטה. זהו, הם לא עשו שום דבר, הם לא עשו שום דבר, הם פשוט ישבו רגע וחשבו על דברים, והמוח שלהם כבר מצא פתרונות. וואו. אז זה ברמה האקוטית, ותראי איזה וואו משפעת, אוקיי? מהצטננות. ובכרוני זה אפילו עוד יותר, בגלל שמישהו, הרי מחלה כרונית היא לא נוצרת פתאום. היא נוצרת, היא בונה את עצמה, היא מזדחלת, היא מקרסמת, ולאט לאט בן אדם זז מהאיזון שלו, בגלל איזושהי התנהלות כלשהי. ואז כשהם באים, קודם כל כבר חלקם מבינים שזה לא סתם בא לפתחם, אנחנו חוקרים ביחד למה זה הגיע, איך שזה הגיע, נגיד למה זה במפרקים, למה זה על האור, כי זה כבר בא ללמד אותנו משהו, על אותו בן אדם. ואז אנחנו מתחילים לפרום יחד
וכמובן לתת רמדי שמלווה את כל התהליך הזה, אבל שוב, הרמדי היא קטליזטור לריפוי. היא לא שמישהו לוקח רמדי, מכניס לפה, נשען אחורה, והריפוי קורה בלי שהוא עושה כלום. הוא עושה הרבה אפילו חלק מהדברים הוא לא יודע שהוא עושה. אנחנו מגייסים את כוחות הריפוי שלו כדי להתחיל להניע לכיוון של איזון וריפוי. איזון וריפוי. ניקוי, איזון, ריפוי. ניקוי, איזון, ריפוי. ככה זה קורה. וואו, כן. וואו, נשמע מדהים, ממש. כן, זה באמת מדהים. כמה ממש. שזה עדין, זה מדהים. ממש. יש לי כן. עוד משהו שמעניין אותי. איך את רואה את דרך עיני ההומאופתית, מה הוויז'ן שלך? איך את רואה את ההומאופתיה גדלה בארץ בשנים הבאות? אני רוצה להגיד הקרובות, כי אני מאוד רוצה שזה יקרה כן, מהר, אבל אמן. איך את רואה את זה? קודם כל, אני אגיד לך משהו שהוא יחסית מפתיע. אין הרבה הומאופתים בישראל. יחסית לאוכלוסייה, אין הרבה. הומאופתיה היא יחסית נישה. מבין הרפואות, מה שנקרא, מילה שאני לא אוהבת, משלימות, כי הן לא משלימות, הן הרפואות הטבעיות, האמיתיות, המקוריות, אבל היא יחסית קטנה. הייתי רוצה שהיא תהיה בהרבה יותר גדולה. אני רואה הומאופתית, כמו רופא הכפר של פעם, שזה מישהו שהוא מכיר את האנשים לפני ולפנים. הוא יודעת אותם באופן אינטימי, את המשפחות שלהם, את העיסוק שלהם, את ההתנהלות שלהם. הוא מלווה אותם בכל שלבי החיים. הוא מכיר אותם שנים, והם מכירים אותו. והוא מלווה הרבה משפחות, והוא חולש על כפר שלם, על עיר שלמה. ככה, הייתי רוצה שכל משפחה בישראל יהיה לה הומאופת מלווה. ממש, שזה יהיה חלק מהאורח חיים, כמו שהיא אמורה להיות. שהיא תהיה בהרבה יותר נפוצה, בהרבה יותר שכיחה ממה שהיא עכשיו, שהיא כזה קצת כאילו רפואת בוטיק. וזה מה שהייתי רוצה, זה מה שאני חושבת שצריך להיות, כדי שאנשים יהיו יותר ויותר בריאים. וואו. כן, אמרתי לך את זה in a nutshell. כן, טוב, אבל אז באמת, כן. ורגע, גם הייתי רוצה, טל, שיהיה בית חולים הומאופתי. שיהיה בית חולים הומאופתי. כמובן. לא, הוא לא יקרא בית חולים, זה סתם משהו מודל ישן שיש לי בראש. מילה אחרת זה בטח יהיה, אבל שיהיה מרכז הבראה הומאופתי. זאת אומרת, שיהיו בו רק הומאופטים, ובמקום של המיון, במקום הזה שצריך לתקן איזושהי רקמה, יהיו רופאים רגילים, ויעבדו בשיתוף פעולה, אבל בשלב הבא, בשביל הדברים הכרוניים, האמיתיים, העמוקים יותר, יהיו הומאופטים שישמשו, ואנשים יבואו לשם להתרפא. כן, הלוואי שיהיה כזה דבר בישראל. אמן. כן. איך את רואה אותך בשנים הקרובות? איך את מתפתחת? איך את גדלה? איך את מתבססת? אז בהקשר של הומאופתיה, אני תמיד לומדת, ואני תמיד, כל דבר שקורה לי, ואני לומדת שאפילו לא קשור במישרין להומאופתיה, הוא תמיד איכשהו נכנס לקליניקה, כי הקליניקה זה אני ואני זה הקליניקה. הייתי רוצה לגדול עוד יותר ממה שעכשיו, ולהיכנס לתחומים שלא נכנסתי בצורה אינטנסיבית יותר, אבל גם הייתי רוצה עבורי דברים אחרים שלא קשורים להומאופתיה, שבסוף הם יתכנסו לאותו מקום, אבל, ואני עושה אותם, וכבר התחלתי לעשות אותם, לימודים אחרים שקשורים לאיכות חיים, למשל כמו מוזיקה ונגינה שהתחלתי בשנים האחרונות, שזה מאוד משמח אותי. כן. מקסים. טוב, כן. איזה כיף שהזמנתי אותך, אני רק רוצה... איזה כיף. למי שרואה, שתדעו שלא תיאמנו את הסוודר. לא. חלק מהחיבור שלנו כנראה. נכון. אז מרתק, כמו שחשבתי, אפשר להקשיב לך כל כך הרבה, נטע. תודה. בהצלחה ותודה שבאת. תודה רבה, תודה שהזמנת אותי, תודה ליעל על הערוץ המקסים הזה. ממש. אז תודה רבה, תודה. באהבה, שיהיה שבוע טוב. שבוע טוב.